שישראל צריכה ויכולה להיות מובילה עולמית בהישגיה השונים, במיוחד במתמטיקה ובמדעים. הביקוש למהנדסים הולך וגדל משנה לשנה, ולצערנו ההיצע לא רק שהוא לא גדל, הוא אפילו קטן. יש כאן בעצם מגמה מאוד מאוד מפחידה, ואף אחד לא עומד ואומר, חבר'ה, זה לא יכול להימשך ככה. ירידת מסיימי 5 יחידות במתמטיקה מ-13,000 ל-9,000 היא בעיניי איום אסטרטגי על מדינת ישראל. אני לא רואה שמדינת ישראל תוכל להתחרות בעולם העתידי אם לא יהיה לנו את הדבר הזה. בוקר טוב. בשנתיים האחרונות אריק שמר עוזב את הקיוביק שלו באינטל ומגיע לבתי ספר. בוקר טוב לכולם, שמח לראות אתכם, כיתה מלאה. המטרה לגייס את דור העתיד של ההייטק הישראלי, והצעד הראשון הוא לשכנע אותם ללמוד 5 יחידות מתמטיקה. יש לכם רעיון מה זה? זאת מצלמה. במקום שתהיה התערבות כירורגית מבחוץ, או לתקוע לכם סיבים אופטיים, סליחה מהביטוי, או מלמעלה או מלמטה, בשביל להסתכל מה נראה בפנים, אפשר לבלוע כזה דבר, וזה יוכל לשדר את התמונות מבפנים. אני מדליק להם את העיניים עם הטכנולוגיה, עד כמה היא מרהיבה ומדליקה, ומנסה להראות להם כמה חשוב שילמדו מתמטיקה בשביל זה. בכיתה הזאת החיים של אריק קלים יחסית. הנהלת בית הספר קיבצה לכאן את המצטיינים, אלה שעבורם פחות מ5 יחידות, זה לא בא בחשבון. ההורים דחפו, עשו לנו מסגרת כזאת, כמו שעושים לסוסים. אתם הולכים עכשיו לשם. אני רוצה להיות רופאה וזה יעזור לי אחרי זה. וגם ההורים שלי כאילו דחפו אותי לזה. את נהנית מזה? זה כיף לך הלימודי מתמטיקה? אני לא סובלת מזה, אבל אני גם לא נהנית מזה, פשוט אין לי בעיה. גם כל המשפחה שלי עשתה 5 יחידות, אז אם אני לא אעשה 5 יחידות, יהיה פדיחות. כמה פה לומדים מתמטיקה 5 יחידות? כמה לומדים 4 יחידות? בכיתה ליד אתם רואים, המציאות כבר יותר מורכבת ומייצגת את תמונת המצב שמעוררת דאגה. פשוט לא מסתדרת עם מתמטיקה. מתמטיקה אף פעם לא תקשרה איתי יותר מדי טוב. אני שונא מתמטיקה. אני חושב שהמורים בעצם גרמו לי לשנוא את זה. יכול להיות שאם הייתה מורה אחרת, היית לומד ב4, אולי ב5 יחידות? יכול להיות. אני חושב שאני צריך רק את הבסיס, אני לא צריך מעבר למה שאני רוצה לעשות בעתיד שלי. אתה יודע מה אתה רוצה לעשות שתהיה גדול? כן. מה? מהנדס. אתה לא חושב שזה שאתה לומד 4 יחידות עלול להקשות עליך להתקבל ללימודי הנדסה? אולי, אבל אני אשלים את זה בעתיד. אני יודע שאני אשלים את זה. אולי אם הכיתות היו יותר קטנות, אולי אם היה יותר שיעורים פרטיים, אולי אם היה יותר יחסי שיזכה, אולי הייתי יכולה גם ב5 להיות הממוצע 80. אבל יש הרבה גורמים שמשפיעים ואתה חי מה שיש. ואם כבר מספרים, הנה הם לפניכם. ב-2007 ניגשו קרוב ל-13,000 תלמידים לבחינת הבגרות במתמטיקה ברמה של 5 יחידות. מאז המצב מדרדר. ב-2013 המספר צנח לכ-9,000 בלבד, ירידה של יותר מ-30% ב6 שנים, וזה למרות שהאוכלוסייה גדלה. נסביר להם שאנחנו מצפים מהם יותר להעריך כל חבר, מה הוא נותן לו, מה הוא עושה לו. איתמר וחבריו הם מה שנקרא ילדים עם פוטנציאל. יש להם את כל מה שצריך כדי לעמוד במשימה של 5 יחידות מתמטיקה, ובכל זאת הם מעדיפים להשקיע את הזמן בפעולה הקרובה בתנועת בני עקיבא. צריכים ללמוד שדרך ארץ קדמה לתורה. במקרה של איתמר, המורה אפילו לחץ שיעבור מ4 ל5, אבל זה לא עזר. אח שלי אמר לי, שמע, פעם היו 2 ילדים. אחד היה ב5 יחידות, והשני היו חיים. כך הוא אמר לי, אתה רוצה לחיות, שיהיה לך מה לעשות אחר הצהריים וזה, שלא כל היום תחגוש, 4 יחידות זה מספיק. המורה אומר, הוא יכול 5 יחידות מתמטיקה, איתמר אומר, אני לא רוצה. נכון. מה את אומרת לו? אני אומרת לו, תגיד למורה שאמא שלך לא מרשה שתלך ל5 יחידות. אי אפשר את כל הכוחות, את כל המשאבים, לרכז למשהו אחד שהוא המתמטיקה. יש עוד מעגלים שהילד מתפתח בהם. בהיבט הרגשי, החברתי, המעורבות החברתית, תחביבי. השאלה אם לא התפקיד של הורים, זה באמת לעודד את הילד, להתאמץ. זה גבול מאוד מאוד דק בין לעודד את הילד לבין לכפות על הילד את הרצונות שלך או את השאיפות שאתה לא מימשת בעצמך. אתה בא להורים ומסביר להם כמה זה חשוב, והתשובה היא, עזוב את מוישלה, יגמור את הצבא, יתאמץ. למה שהוא יתאמץ היום? ופה בכיתה ט' ההורים בעצם מקבעים את הילד ונועלים בפניו אפשרויות
לאוסף שלם של מקצועות, כאשר אני לא אומר שזה חייב להיות הייטק. מה שאני אומר שאנחנו צריכים לתת לילד את הכלים, כדי שהוא יגיע לבגרות, הוא יוכל לבחור. שחר, איפה אנחנו תופסים אותך? תופסים אותי בקליפורניה, בהדקוורטרס של סטנדיסט העולמי. מה שמתחיל בתיכון כבר מורגש בשטח. השמועות על אומת הסטארט-אפ הישראלית הן שהביאו את סנדיסק לישראל מלכתחילה. אלא שאחרי ששמו יד על הדיסק און-קי, גילו שהיום, דווקא כאן, אין מספיק מהנדסים כדי לעבוד על הדבר הגדול הבא. הבעיה מספר אחת שלנו היום זה היכולת לגייס מהנדסים חזקים בזמן. היה פרויקט, היינו צריכים לגייס 70 מהנדסים, הצלחנו לגייס רק 50, ו20 משרות בצה"ל נאלצתי להוציא להודו. העובדה שאתה לא מצליח לגייס היום מהנדסים, כמה זה עולה לך? כמה אתה מפסיד מזה? אם ניקח חוסר של 20 מהנדסים, אני חושב שזה אובדן של 20 מיליון שקלים במה שאנחנו יכולים להשקיע ולהוציא כאן בשנה. עבור סטארט-אפ, עבור חברה שגם מוכרת את המוצרים שלה, המספר הזה יכול בקלות להגיע ל-50 מיליון שקלים. והנה מספר שהוא כמעט בלתי נתפס. בכירי התעשייה מדברים על חוסר של כ10,000 מהנדסים, ובקצב הזה בעוד 5 שנים המחסור יגיע לכ-20,000 מהנדסות ומהנדסים. ומה שמדהים עוד יותר הוא שלימודי המתמטיקה משתלמים במיוחד. השכר הממוצע של בוגרי 5 יחידות עומד על יותר מ-11,500 שקלים בחודש, גבוה בכ-40% מזה של מסיימי 4 יחידות, שמרוויחים בממוצע קצת יותר מ-8,000 שקלים. מסיימי בחינת הבגרות ב3 יחידות מרוויחים פחות מ-7,000 שקלים בממוצע. אתה מגיע לכיתה ט' ואתה נותן לילד, הוא בעצם דבר שהוא אחד הדברים שיכול להיות אחת ההחלטות החשובות בחייו, ואז הוא יכול לבחור מתמטיקה 5 יחידות, או ריתמיקה, או ציור, או כל מיני מקצועות אחרים, ולא בהכרח הוא ירצה להתאמץ. קשה לתאר את הלחץ שהיה השבוע בזמן בחינת הבגרות במתמטיקה, זאת שנחשבת לקשה מכולן. והלחץ הוא גם מנת חלקם של מנהלי בית הספר. בעידן שבו בתי הספר נבחנים באחוזי הזכאות לבגרות, אפשר להבין למה המנהלים מעדיפים שהתלמידים לא ישברו את הראש ב5 יחידות וילכו על בטוח. ואם חוזרים לנתונים, רואים שהמדיניות הביאה לאחוזי מצטיינים גבוהים בכל הרמות, כלומר לא לוקחים סיכון. לכך רוב מי שכבר עושה 5 יחידות מסיים אותם בהצטיינות. כשחלק מהמדדים הם מדדים של ממוצע ציונים של בית ספרי, והמקומונים או התקשורת עושה דירוגים של בתי הספר, טבלאות ליגה, מן הסתם זה לא עוזר לדחוף תלמידים להתאמץ למגמות יותר תובעניות. אם אנחנו רואים שתלמיד מקבל 95 ב4 יחידות, זה אומר שהוא יכול במעט מאמץ, הוא יכול לעשות את 5 היחידות, ומה שאנחנו צריכים זה לעודד אותו ולעודד את בית ספר שיתמוך באותו תלמיד. טוב, בוקר טוב לכולם. נתחיל בחשבון בחשבון דיפרנציאלי בנושא של נגזרות של פונקציות טריגונומטריות. ולפעמים דווקא התלמידים הם אלה שדוחפים למצוינות. ליאל וחן לומדות באולפנת אור עקיבא, בית ספר קטן שאין בו בכלל כיתה של 5 יחידות מתמטיקה. כשהן ביקשו בכל זאת לתגבר את לימודי המתמטיקה, ניסו בהתחלה לשכנע אותן שגם 4 יחידות זה מספיק. הייתי ממש מבאסת. רציתי לעשות 5. זה היה מקצוע אהוב עליי. אז פתאום באים ואומרים לך, זהו, אין לך את זה יותר. ואז אתה אומר, מה, לא בא לי להיות. כאילו לא בא לי להיות ב4 יחידות. אני רוצה להמשיך, וכאילו זה סתם בגלל סיבה טכנית, אתה לא יכול להמשיך למרות שיש לך את היכולת ואת הרצון. אני מבקש שתתייחסי לאי שוויון הזה ולאי שוויון שמופיע לפנינו, אוקיי? וכך אם המורה לא בא אליהן לכיתה הם נפגשים בצ'אט. קוראים לזה התיכון הווירטואלי, הוא הוקם לפני כ2 כחלק מהמאמץ שמשקיע משרד החינוך כדי לשנות את המגמה בשיתוף מט"ח וקרן טראמפ. מי היה חושב שדוקטור למתמטיקה שמלמד בטכניון ילמד אותי? כאילו זה לא היה בכלל הגיוני. יש לו יחס אישי איתנו, הוא מדבר, יש לנו אפילו אספות הורים. כאילו שהוא מדבר עם ההורים שלנו במחשב. הייתה איזה מחשבה במהלך הדרך לפרוש בגלל שזה יותר קשה? כן. זה לא קל, כאילו, זה לחרוש וזה לשבת בבית, ואם לא מבינים אז זה מתסכל, ואז עוד פעם תרגול, ואז עוד תרגול, ואז עוד תרגול. ובסוף מצליחים. נכון? כאילו אין אפס. זה לא בשביל להשיג נקודות, זה לקבל את הביטחון שהם הולכים בדרך הנכונה. ועכשיו נשאלת השאלה, איך אני מוצאת את הדבר?
עם כל הכבוד למחשב, אף אחד לא חושב לוותר על המפגש בכיתה, ולכן מנסים במשרד החינוך גם לגייס מורים. כמו בכיתה הזאת, שבה עוברים אקדמאים הסבה, כדי להכין אותם למפגש עם תלמידי התיכון. קשה לכם לשלוט בזה, מה שאומר תלמיד, תגידו רגע, בואו נחשוב, נבדוק בבית ונחזור אחר כך אם אתם לא תגידו אותו רגע את התשובה. וזה רק פתרון אחד שהוא חלק ממאמץ כולל של חברות הייטק וארגוני מגזר שלישי יחד עם משרד החינוך לחבר את התלמידים מחדש לנוסחאות ולפרבולות. והנה עוד דוגמה, סיור של תלמידי תיכון בחברת הייטק שארגנו בקדימה מדע. סיורים כאלה כמו היום, זה מה שעושה לכם חשק ללכת וללמוד? האמת שכן, זה כאילו, זה נותן לך יותר מבט פנימה לתוך זה. לא רק אתם מדברים איך זה עובד במספרים ומספור. אתה רואה ממש מוצרים. בסופו של דבר מטרת כל היוזמות להכפיל תוך 5 שנים את מספר התלמידים שלומדים מתמטיקה. עדיין מוקדם לדעת אם התוכניות נושאות פרי, אבל לכולם ברור, כישלון הוא לא אופציה.